היי חברים, אני טוני משיח מהבלוג מפלצת העוגיות, ברוכים הבאים. אז ככה, בצל הקורונה, קיבלתי המון המון בקשות להעלות לכם מתכונים שיהיו קלים, שתוכלו להכין עם הילדים בבית. הערוץ שלי מלכתחילה מציעה המון מתכונים קלים, אבל החלטתי לגבש לכם המון מתכונים. בוקר טוב. מתכונים שתוכלו ככה לעבוד עם הילדים, להכניס אותם איתכם למטבח, כאלה שיהיה לכם קל, מה שנקרא. אתם מוכנים לא להיכנס למטבח? אוקיי. מתכונים שיהיה לכם קל אם תצליחו לעצור את הרעש מסביב, את ההמולה. אז ככה שיעבור לנו קל ושנהיה לנו רק בריאים. אז זהו.